טוב, היוש לכולם, אז זו קניית מביוטי קייר. אוקיי, בבקשה, נתחיל מהדברים לציפורניים ודברים לי פה. אוקיי, בקטנה קניתי דברים לציפורניים. דבר ראשון קוראים לזה קאטר, שזה כזה לאור של הציפורניים שחותכים אותו וזה. מי שמבינה מבינה, כאילו לא חותכים, זה כאילו מה שיודעת. ומספריים גם לציפורניים, כאילו מיוחדות לזה. אוקיי, הדבר הבא, קניתי ליבגלוס שקוף. אז עכשיו יש פה כאלה שכבר יודעים שיש לי אותו, פשוט יש לי אותו עם נצנצים, סבבה, ושמתי בו טינט ורוד קצת, אז כאילו לא בא לי אותו. כאילו אני כן אשתמש בו, אבל בא לי שקוף. אז לקחתי, וקניתי ברונזר גוון 406, ברונזר סטיק. מה זה נראה טוב? אז בואו ננסה קצת. וואו, אימא'לה, שהוא נמרח בקלות. וואו, ממש כאילו מושלם. הדבר הבא, קניתי טינט כזה, אני חייבת אותו כי נגמר לי הקודם. רואים? כאילו נגמר, נשאר בו כמעט כלום. אז כן. וגם נחדש, יאללה. וגם קניתי תוכן חום גוון 26. בעיקרון גוון 28 הכי מדובר, אבל הוא היה ממש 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 חום. אז אני לא רוצה כזה חום, אבל רציתי חום כזה שיהיה טוב כזה חמודי באמצע. הדבר הבא, סומק ואחרון. סומק. הייתי, רק מי שעוקב אחרי בסטטוס יודע, אז כאילו הייתי עם חברה, עם הבסטי שלי, ביום כיף והלכנו לקניון וראינו סרט וזה. וואו, זה אחד הגוונים הכי מושלמים, לא זוכרת אם אמרתי, גוון 9 לקחתי, כאילו 0.9, מושלם ברמות, וגם אהבתי שיש עליו כאילו את הסימן הזה של ביוטי קייר, כאילו רואים, ממש יפה. אני אוהבת לשמוע את הניילונים. תקשיבו, לבסי שלי שהלכתי איתה היום, אז נשבר לה הטלפון ועכשיו הוא חזר עם עליה, אתם לא מבינות כמה, אתם לא מבינים כמה היא באה אליי אחרי שהלכנו לקניון, ואתם לא מבינים כמה זמן ניסינו לפתוח אותו ואין, לא עובד. היא עכשיו הגיעה לבית, עובד לה. כאילו עם הלב הרוכשים, כאילו היא אמרה יואו לא יסלם לי טלפון עכשיו, כאילו עד שיתקנו לה, עד שזה, וואי אז מזל חזרה לטלפון. אוקיי, וזה היה all קניות הנדיר ברמות. לא ביי.